האמת היא, איינקה, שכשאני מתעורר בבוקר ואני שומע מחוץ לחדר קולות של מישהו מנקה את הבית, אני נזכר לרגע בך, ובדרך כלל אף אחד לא מנקה בבוקר את הבית, במיוחד אם זה באיזה יום שבת או בחג על הבוקר. וכשיוצאים מהחדר בדרך כלל רואים הרבה בלאגן בסלון, וג'י ופיאנה רובצים על הספה קוראים ספר, אבל כנראה השארת לג'י איזה בקבוקון של OCD יום חמישי, חג שני של סוכות, 3 בצהריים. רגע, זה לא